מסכת בבא בתרא דף נ"ג, אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף נ"ג עמוד א', שש שורות מלמעלה, וכמה כלשהו. הרי אנחנו אמרנו לגבי נעל גדר או פרה זה כלשהו. שואלת הגמרא כמה זה כלשהו? אומרת הגמרא כדי שמואל, כמו שמואל. דאמר שמואל גדר גדר וישלמו לעשרה, הוא פרץ פרצה כדי שכנסה ויצא בה, הרי זה חזקה. הכוונה היא, היה לך גדר של 9, ואני הוספתי טפח 10, אז עשיתי את העבודה. אותו דבר גם כן כאן, פתחתי פתח כדי שיכנסו וייצאו, אז בזה הרי זה חזקה, זה נקרא חזקה שהחזקתי את השדה. אומרת הגמרא, היי גדר איך ידעמי, הגדר איך מדובר, אילי מדמי קור אלוהה וסלקלה והשתנה מלוהה וסלקלה, אם בהתחלה לא היו מדלגים מעל הגדר, כי זה היה 9, עכשיו 10 עוד יותר לא מדלגים על הגדר. אומרת הגמרא, אם כן מה יבד, מסביר על זה הרשב"ם ואומר, הרי הוא לא עשה שום דבר, הוא לא עשה כלום בעצם, הוא לא עשה מלאכה שיכולה לעצור משהו, שיכולה לעשות משהו. אומרת הגמרא, מה יבד? באלה דמי קור אלוהה וסלקלה, ואשתא לא סלקלה. זאת אומרת שבהתחלה אנשים לא יכולים, לדלג על הגדר, ועכשיו אנשים לא יכולים לדלג מהגדר. אומרת הגמרא, נו מטוב עבד. הכוונה היא, למה אתה קורא לזה כלשהו? הוא עשה את העבודה כמו שצריך. מה אתה רוצה? טוב עבד. אומרת הגמרא, לא צריך את דמי קור אלוהה וסלקלה ברבך, ואשתא כסלקלה בדוחקה. הכוונה היא כזאת. בהתחלה היו אנשים מדלגים מעל הגדר של 9 בקלילות. עכשיו הוא הוסיף עוד טפח אחד, עכשיו מי שרוצה לעבור צריך לעשות עבודה יותר קשה. אומרת הגמרא, היי פרצה יחידה מי, אותו דבר עכשיו, וזה לגבי בנייה, לגבי פרצה יחידה מי, אילה מדמי קורה ואיל והשתנה מאיל, אם היה פרצה כבר מהתחלה, פרצה זה כוונה שיש חור, ואתה עשית יותר גדול. אז עכשיו אם תרצה להגיד לי שעד עכשיו היו יכולים אנשים להיכנס, וגם עכשיו יכולים אנשים להיכנס, מה יבד, מה הוא עשה, הוא לא עשה שום דבר. אומרת הגמרא, אבל ידי מעיקור אלוהה ואיילה בי, ואשתא כאיילה בי, נו טוב עבד, אלא מעיקור שאנשים לא נכנסו, ועכשיו נכנסים, נו, אז הוא עשה עבודה טובה, זה לא כלשהו, זה מה שעשה כמו שצריך. אומרת הגמרא, לא צריך ידי מעיקור אלוהה ואיילה בי בדוח כבאשתא איילה בי ברווחה. הכוונה מדובר כאן שבהתחלה, שהיה פרצה ראשונה, היו אנשים נכנסים בקושי, עכשיו אנחנו נכנסים בקלות, אז כבר עשיתי כלשהו. אומרת הגמרא, אמר רב אסי, אמר רב יוחנן, נטל צרור והועיל, נטל צרור והועיל, הרי זה חזקה. כוונה, נתתי צרור, הכוונה אבן, וזה עזר, או לקחתי אבן וזה עבר, זה נקרא חזקה. עכשיו הגמרא מתחילה לדון. שואלת הגמרא, מהי נתן ומהי נטל? מה זה הנתן והנטל? מה הוא עשה כאן? צרור זה הכוונה סוג של אבן. מה ששתמתי? אילה אם תרצה להגיד לי נתן צרור ושכר, מה ימיני? נטל צרור ועל פיק מה ימיני? האם מברכם מן השכר ברור? אם תרצה להגיד לי שהוא לקח צרור, כדי למנוע מהמים להיכנס, או שזה סכנה, זה מקלקל את הכל, או לקחתי צרור כדי להוציא מים ממנו, זאת אומרת, אז במקרה כזה מה אני עושה? אני מציל את השדה, זה מבריח הרי, זאת אומרת, זה לא נחשב חזקה שאני עשיתי משהו בשדה, למה? מכיוון שבמקרה כזה אני מבריח הרי מנכסי חברו, וזה סוג של השבת המידע, זה לא ראיה שהחזקתי את השדה, אלא נתן צרור דצמד למאיה, הכוונה נתן צרור כדי שהמים יישארו שם, או נטל צרור וארבח למאיה, הכוונה היא שנטל צרור כדי שמים ייכנסו לשם. אומרת הגמרא, במקרה כזה, זה הכל, דיינו הכוונה, או שהוא שם צרור כדי שמים לא יצאו, וכדי שהמים יישארו בפנים, וזה סוג של משקה, או שהוא הוציא את הצרור כדי שהמים יצליחו להיכנס מהנער שבחוץ, זה בעצם זה מחיה את השדה. נאמר רב אסי, אמר רב יוחנן, שתי שדות ומצא אחת ביניהם, יש לנו כאן שתי שדות, שדה שדה, ויש באמצע שביל, באמצע. עכשיו הגמרא מתחילה לדון, אני רוצה לזכות גם את זה, במסביר הזה הרשב"א, מדובר כאן בשדות של הגר, שבן אדם רוצה, הגר נפטר, ומישהו רוצה לזכות בזה, מה הוא עושה? אומרת הגמרא, שתי שדות, וארבח לביניהם, ומצר אחד ביניהם, יש להם מצר ביניהם, החזיק באחד מהם לקנותה קנה, הכוונה, אני החזקתי את השדה הזאת לקנות אותה, קניתי אותה. אומרת הגמרא, לקנות אותה ואת חברתה, אותה קנה, חברתה לא קנה. מה אם אני החזקתי את השדה הזה, אני חרשתי, ואמרת אני קונה את השדה הזה. אבל אני רוצה לקנות גם את השדה הזה, גם את השביל, וגם את השדה השני, קניתי רק את זה, ולא משהו אחר. אומרת הגמרא, לקנות אותה ואת חברתה, אותה קנה, חברתה לא קנה. אותה הוא קנה, את חברתה לא קנה. לקנות את חברתה, אף אותה לא קנה. אבל אם אני הוצאתי את זה, אני חרשתי פה רק כדי לקנות את זה, גם את זה, גם את זה וגם את זה לא קניתי. כי כאן לא הייתה לי כוונה, וכאן אני לא יכול, במעשה הזה, אני לא יכול לעשות קניין. בא רב זרע, החזיק באחד מהם לקנות אותה, ואת המצר ואת חברתה מר. זאת אומרת כאן, אני חרשתי את השדה הזה, ואני כיוונתי, אני רוצה להחזיק את זה, את המצר וגם את השדה השני. זה הכל כאילו רצף אחד. האם קניתי או לא קניתי?
והגמרא דנה ואומרת, מי אמרי, מה, מי אמרי מצר דערה אחד הוא, וכאני, האם אני אומר שהמצר והקרקע זה דבר אחד, אז האם אני מתכוון לקנות את זה, לקנות את המצר ולקנות את זה, הכל בסדר. עוד אם משה נגיד, די לחודקאי והי לחודקאי, הכוונה היא זה בנפרד, והמצר בנפרד, והשדה בנפרד, וכל אחד צריך קניין בפני עצמו. אומרת הגמרא תיקו, נחכה לאליהו הנביא שיתן לנו תשובה. באי רבי אלעזר, החזיק במצר לקנות שתיהם, או בא רבי אלעזר ואומר, אתה יודע מה, אני עושה חזקה במצר, אני עושה קניין במצר, על מנת לקנות גם את השדה הזה וגם את השדה הזה. מהו? מי אמרין אינה מצר אף שרה דערעו, וכאן היא, האם אנחנו, שהמצר בעצם זה שומר על הקרקע, ואז הוא שומר גם על הקרקע הזאת וגם על הקרקע הזאת, ולכן כאן היא, עוד אין מה, היה לי חודקאי והיה לי חודקאי, או נגיד, לא, המצר זה דבר נפרד, השדה זה דבר נפרד, והשדה הזה זה גם דבר נפרד. אומרת הגמרא, תיקו, גם בזה נשארנו בספק עד שיבוא אליהו הנביא. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוהם, שתי בתים זה לפנים מזה. או, יש לנו כאן שתי בתים, מה הכוונה? מסביר הזה הרשב"א, מדובר כאן ככה, בעצם זה הגמרא בהמשך. מדובר, יש לי בית חיצוני ובית פנימי. עכשיו, להיכנס לבית הפנימי, אתה לא יכול להיכנס בלי להיכנס דרך הבית החיצוני, אבל הבית החיצוני אין לו קשר כאילו לבית הפנימי, אבל הבית הפנימי יש לו את השביל של הבית החיצוני שנכנס בפנים. זה בעצם הנקודה הזאת. אז להיכנס לבית הפנימי, כולם נכנסים, אבל החיצוני, ולהיכנס לבית הפנימי, נכנסים דרך חיצוני. אומרת הגמרא, אמר רבא בר אבוהם, שתי בתים זה לפנים מזה, אחד בתוך השני, ויחזיק בחיצון לקנותו, קנו. הוא החזיק את החיצון כדי לקנות אותו, קנו. לקנות אותו ואת הפנימי, חיצון קנה, פנימי לא קנה. אם הוא רצה לקנות גם את החיצוני וגם את הפנימי, רק את החיצון לא קנה ואת הפנימי לא קנה. למה? כי בעל הבית החיצוני אין לו שום קשר לבית הפנימי. כמובן שיש שביל, אבל נראה את זה עוד רגע. אומרת הגמרא, מה הדין? אומרת הגמרא, לא קנה. אז חיצון קנה, פנימי לא קנה. לקנות את הפנימי, אף חיצון לא קנה. אף חיצון נמי לא קנה. אם אני החזקתי את הבית החיצוני, ואני אומר, אני רוצה לקנות את הבית הפנימי, גם את החיצון לא קנה. כי לא הייתה לו דעתו בדבר כזה. אומרת הגמרא, והחזיק בפנימי לקנותו קנו. אם החזיק בפנימי לקנות אותו, קנה אותו. את הפנימי. לקנות אותו ואת החיצון קנה. שתיהם. אם הוא רצה לקנות גם אותו וגם את החיצון קנה שתיהם, למה? כי בחיצון יש את השביל שמביא לפנימי, אז יש לו גם שטח שמה. אומרת הגמרא, לקנות את החיצון אף הפנימי לא קנה. אבל אם הוא החזיק את הפנימי ורצה רק לקנות את החיצון, אז גם את החיצון הוא לא קנה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוהם, הבונה פלטרין גדולים בנכסי הגר. אני הגעתי לנכסי הגר, הגר נפטר מן העולם, אני מתחיל לבנות ארמון בנכסי הגר, אני רוצה לקנות. אומרת הגמרא, מה קרה? ובא אחר והעמיד להם דלתות, קנה. אתה רואה אותי בונה ככה בנכסי הגר, בונה משהו וזה, אתה באת, לקחת שתי דלתות, שמת את זה בפנים. אתה קנית ולא אני קניתי, למה? כי אני בעצם לא קניתי בנייה מושלמת. כאן אתה מה אתה עשית? עשית דלתות, אתה עשית בנייה מושלמת. אומרת הגמרא, מה הייתה, מה אתה? כמה לבנה באלמוד הפיך? מה שהראשון הוא עשה, זה הוא סידר לבנים. סידרתי לבנים, זה עשיתי. אבל ממש בניתי מי שבנה באמת. מי שסיים את העבודה, זה אתה, שמת את הדלתות. אומרת הגמרא, אמר רב דימי בר רבי יוסף, אמר רבי אלעזר, המוציא פלטרין בנכסי הגר. אומרת הגמרא, המוציא פלטרין בנכסי הגר. אז עכשיו ככה, מוצא פלטרין, הכוונה, יש, אני מגיע לנכסי הגר, ויש כבר בניין בנוי. אני רוצה לעשות קניין, איך אני קונה את זה? זה אפקר, אני רוצה לקנות את זה. אומרת הגמרא, וסד בהם סיוד אחד או קיור אחד כנן. הלכתי בתוך הבית ועשיתי סיוד אחד או קיור אחד, ציור אחד, קניתי. שואלת הגמרא, וכמה, מה הגודל? אמר רב, אמר רב יוסף, אמה. בגודל אמה, אמה זה מכאן אתה יודע שאנחנו יודעים שכנגד בפתח שמים אמה על אמה, זכר לחורבן, כי זה משמעותי בדבר הזה, אותו דבר גם כן כאן. עצם העובדה שציירתי אמה זה כבר מספיק. אומרת הגמרא, אמר רב חיזה הוא כנגד הפתח, אומר רב חיזה כנגד הפתח, מה המיוחד? שדרך כניסת הפתח הבית, ששם נראה יותר לנוי, אבל במקום אחר, זה צריך הרבה יותר מאמה. זאת אומרת, מול הפתח אמה אתה יכול לעשות. במקום אחר צריך יותר מאמה. אומרת הגמרא, אמר רב אמרם, היי מילתא אמר לן רב ששת, ואנורינו עינן ממתניתין. הדבר הזה אמר לנו רב ששת, והוא העיר לנו את עינים ממתניתין. מה הוא אמר? המוציא מצאות בנכסי הגר קנה. הכוונה היא כזאת, בן אדם הלך ושם על הרצפה בנכסי הגר שמחה, איך אומרים, סליפינג בג, שק שינה, ויושן על הרצפה, הוא קנה. אומרת הגמרא, והנורין עינים ממתניתה. זאת אומרת, הוא העיר לנו את העיניים מהברייתא. אומרת הגמרא, מהי? באיזה ברייתא הוא העיר לנו את העיניים? אומרת הגמרא דתניא, כיצד בחזקה, איך בחזקה,
כתוב נעל לו מנעל לו או התיר לו מנעל לו. הכוונה היא כזאת, כאן מדובר לגבי עבד, שבן אדם קונה עבד עברי, אלא עבד כנעני. אז איך הקניין שעושים לעבד כנעני? אומרת הגמרא ככה, נעל לו מנעל לו או התיר לו מנעל לו. הכוונה היא כזאת, שאני בא לעבד, אני אומר לו, תלביש לי את הנעליים או תוציא לי את הנעליים, או שהליך כלב אחריו לבית המרחץ. זאת אומרת שאני הולך לבית המרחץ ומחזיק לי את הסקית שלה עם המגבת ועם ה... וכל שאר הדברים. הפשיטו, רחיצו וסחו וגרדו ובישו ועינילו והגביאו. הכוונה, הוא הפשיט את בעל הבית, הרחיץ את בעל הבית, סח את בעל הבית, הקבר לשמן, גירד אותו, הלביש אותו והנעיל אותו והגביאו. דהיינו שהעבד הגביע את בעל הבית כנאור. אמר רב ששת, לא תהיה חזקה גדולה מהגבה, שהגבה קונה בכל מקום. אמר שמה פתאום, חזקה לא תהיה גדולה מהגבה. והגבה קונה בכל מקום, שואלת הגמרא, מה היא קמה? מה רב שמעון הוסיף? אומרת הגמרא, איך היא קמה? היא הגביעו לרבו קנו, היא הגביעה רבו לא, לא קנו. תנא קמה אומר ככה, אם העבד הגביע את הרב, אז קנית אותו, כי בעצם... אבל אם הרב תפס את העבד והגביע אותו, לא קנה אותו, כי זה לא עבדות. אני מגביע את העבד, אני העבד שלו, הוא לא העבד שלי. אמר רב שמעון, לא תהיה חזקה גדולה מהגבה, שהגבה קונה בכל מקום. כמו שלגבי חזקה קונה בכל מקום, אותו דבר גם הגבה, ולכן אם האדון תפס את העבד והרים אותו, ההגבה הזאת היא גם כן קנתה את העבד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. פעמים שהאדם משתמש בביתו בחצרו וגורם בזה נזק לשכנה, ואין אדם יכול לטעון רשאי אני לעשות בתוך שלי ככל העולה הנוכי, שגם כשעושה בתוך שלו, אם גורם נזק לשכניו, הרי זה אסור. ומצינו בגמרא, בדברי הפוסקים, כמה דוגמאות לכך. זאת אומרת, שכשבן אדם משתמש בביתו בחצרו, לגרום נזק לשכנו, הוא לא יכול להגיד שאני עושה בתוך הבית שלי. והגמרא, והפירוש הוא מסביר את זה. אומרת הגמרא, אסור לאדם להעמיד בביתו או בחצרו, סמוך לכותל המפריד בינו לבין חברו, חומרים הגורמים ללחות הכותל, כגון חול לח הגורם ללח בכותל, ואף שמניח בתוך שלו בכל מקום, הרי הוא גורם לנזק לחברו. זאת אומרת, אני לוקח חול, ושם את זה ליד הקיר של הבית שלי, אבל בצד השני יש את הקיר של הבית שלך, והחול גורם לרטיבות. אני אומר, אני שם את זה בשלי, לא בשלך. גם זה אסור לבן אדם לעשות את זה. הכן לא יעשה אדם בתוך ביתו חצרו בורסקים, מפעל לאיבוד אורות, לפי שבתהליך איבוד אורות נודף ריח רע, ואדם המפריע לשכנה ועושה בורסקים צריך להרחיק מן הבורסקים מחוץ לעיר 50 אמה. מי שרוצה לעשות בורסקים צריך להרחיב מהעיר 50 אמה, כדי שהריח לא ייכנס לעיר. אסור להשליך דברים שירחם רע בתוך העיר ומחוץ לעיר בתוך 50 אמה קרוב לעיר, בני שריח מזיק לשכנה ולבני העיר. אמנם אם דרך בני העיר להשליך דברים אלה בשוק ובהשפעה, מותר שבני העיר יכולים למחול זה לזה, זה לזה, על כך. זאת אומרת ככה, אסור לי לקחת משהו מסריח לזרוק את זה באמצע העיר, אבל אם דרך בני העיר כל דבר מלוכלך לזרוק החוצה, אנשים לא נקים, זכותם. אסור להשליך נבלה בעיר או מחוץ לעיר בתוך 50 אמה, אלא אם כן דרך בני העיר להשליך נבלות בהשפעה שיכולים למחול זה על זה, על כך כמבואר. זאת אומרת, גם השפעה אסור לשלוח נבלה מסריח, אבל אם בני העיר מוכלים אחד לשני, אז זה בסדר גמור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.